מי שיכול. בימים האלו, קצת להוריד הילוך מהרדיפה אחרי החומר. שבועיים האלו. תעשה קצת יותר עם תועלת של הבית והילדים, גם למענו, למען הבית, גם למען כלל ישראל. לא סוד שעם ישראל עובר מהלך עדין, אולי קשה, סוג של חבלי לידה, וחבלי לידה שכבר תהיה הלידה הזאת שהיא הגאולה השלמה ובקרוב. וחבלי לידה יש להם הרבה משמעות. הם לא נעימים, הם בכלל לא נעימים. אבל הלידה הזאת היא צריכה להיות, חיכו לה הרבה שנים בעולם. אנחנו עומדים בה. אמרו שישית קולות, היו קולות, שביעית מלחמות, ראינו מלחמות, היו מלחמות ויש מלחמות. זה בלה היו עכשיו מלחמות. עכשיו גם לשלב הבא של בן דוד בא, וניסן נגאלו וניסן עתידין נגאל. אולי דווקא החודש ניסן הזה אולי מסוגל יותר מכל השנים שקדמו לו, בעניין של הגאולה וקירוב הגאולה. לכן אמרתי שחשבנו אולי נכון להתאמץ להשקיע יותר בבית. אבא היה רגיל לומר לנו, העבודה כבר 5,780 שנה לא נגמרה, כנראה גם לא תיגמר. תמיד יש עבודה. מה שנגזר האדם להרוויח הוא ירוויח. מה שלא מפה משם. אמר לי מישהו שבוע שעבר, 3 חודשים את השם לא עבדתי. אחר כך שזימן לי תיווך קטן, מייח ליח, 10 דקות, הרווחתי מה שלא הרווחתי, 3 חודשים. ראית? ציוף. זהו. אין מעצור לאדוני להושיע בן הרב למעט. לא מסיק לי לפרנסה וזהו דיו, לא צריך להיות עבד שזה. בשביל פרנסה לא צריך להפסיק תפילת שחרית, ובטח לא בזמנה, ולא במניין, ולא תפילין. ולכן השראה ואשר חלקו של כל מי שזוכה לנצל את הזמן הזה ולהיות ערוך לו כדי ביי, להגיע לנפש של ילדים, לרומם אותם, ובעזרת השם מתוך זה להקים יחד כולנו דור חדש, דור חדש, דור חדש וצדיק ושמח ואופטימי, שידע להכיל כל אחד ולקרב כל אחד ולתת לכל אחד את המקום ואת הכבוד שלו ואת הברכה שלו. תשרי שכינה במעוננו ובמעשי ידינו, ועם ישראל אחינו, אמן כן יהי רצון.